קודם. נחגוג את חג המולד אחרי הכל. עולים אורות מעל ומקשטים בגדול. בגדול נשפריץ על הרחוב ירוק אדום לרוב. בעליזות לכל לבב נמחץ את מושלמות. חג המולד עם הייתם שוב חוזר. שוב חוזר ומערוכים ואז תופו מהר. תופו מהר וינצנץ כל עץ כאן והרחובות יאירו ובעזרת אסבס נעיף פה שלג בכאילו. רגע! בזכותי וגם קישוט נתלה של לפת איכותי נריע למדע ופות שאת היום הציר הוכחת לנו שאתה לא היי, תראו חברים, אני טנדי.